היו פעם יהודים, כמו ככה פשוטים כאלה, ככה אנשים פשוטים, פשוטים. עמך ישראל חיו בבית קטן, בית קטן, בית קטן. 12 ילדים, 12 ילדים בחדר וחצי. היה איזה גביר אחד, רשע, חבר של בנט. כן, שותף של ליברמן. אמר לו, דע לך, אתם יהודים חיים מכלום, אני לא יודע איך אתם חיים, אני אראה לכם חיים, אני אראה לכם חיים. בחרו לי איזה בית, לא מוכרים. בחרו לי בית, לא, מאור, לא מוכרים. לא תמחרו לי? אל דאגו, אני אקח בכוח. הלך לראש העיר. ראש העיר גם היה חבר של ניצן הורוביץ. אמר לו לראש העיר, תקשיב לי טוב. אני עשיר גדול, אני יכול לקנות פה את כולם, אבל הם לא רוצים להתפנות אלה. אלה מתנחלים, לא רוצים להתפנות. אני רוצה להוציא להם את העיניים, מהעיניים, והכל עליי. אמר לו, מה אתה רוצה? מה, תקצי לי את השטח הכי גדול, כך כמה שאתה רוצה. אמר לו, לחפש איזה שטח שאתה רוצה. מה שאתה ראית שטח גדול כך, אבל תעשה עם המטר כמה זה, תשלם לי פי כמה על כל מטר, כן. אבל בקומבינה, כן, בסדר, אמר לו, בסדר. היה תקופה של שלג. אומר המדרש, הלך אותו גביר רשע. ראה שטח ענק. מה זה ענק? מלא שלג. אמר לו, הנה זה השטח, שמתי את עדות, יש שם בערך, בערך, בערך 20 דונם. אמר לו, שלך, תשלם, שילם. אומר לו, אתה עוד מה תראה, תוך 3 חודשים, מה אני מרים כאן, מה החודש? אמר לו, פברואר למניינם. אמר לו, במאי זה מוכן, הצדיק, במאי זה מוכן. היה יושב בכניסה, זה היה בדיוק בכניסה ליישוב של כל היהודים, שגרים בצריף קטן. הוא היה יושב בכניסה ורואה 300 פועלים, בונים לו את הארמון. והיהודים עוברים וצוחקים. אחרי חודשיים שכבר השלד, הכל מוכן, רק לטייך. הוא עצר איזה יהודי, אמר לו, יהודי, מה אתה צוחק? אמר לו, העולם מצחיק, צוחקים, מה? אז למה אתה צוחק? אמר לו, צוחקים, אז מה? טוב, פתאום הוא ראה שכל מי שנכנס לעיירה, מחוץ לעירייה, לעיירה, כולם צוחקים. אמר לו, לא, תפעה שם, תגידו, לא הבנתי, הבית תקום? לא, אומר הבית ישר. מה, לא יפה? יפה מאוד. טוב, שחרר אותו, קרא לו, אמר, בוא, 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 הנה, בוא. לא הבנתי, מה, חסר משהו בבית? אומר לו, לא, יש לך הכל, תהיה בריא. סיים לבנות במאי. מסתכל מהמרפסת בגאווה על כל המסכנים היהודים העניים, 12 אנשים בחדר וחצי, והוא יש לו שתי ילדים, 8 כלבים, 4 חתולים, ו10 משרתות. 15 בתים, 15 חדרים. מסתכל מהמרפסת צוחק, והוא רואה את כולם צוחקים עליו, לא יכל, ירד עם חרבות. אמר לו, תגיד לי, למה אתם צוחקים עליי כבר 3 חודשים? אמר לו, צדיק, איזה בית יש לנו? קטן או גדול? אמר להם, קטן. ואנחנו מחויכים. ואתה איזה בית יש לך? אמר לו, ארמון. ואתה? אמר לו, גם אני מחוייך. אומר לו, אתה מחוייך זמני. אנחנו מחוייכים קבוע. אמר לו, למה? אמר לו, כי אנחנו בנינו בית על אדמה. אתה בנית ארמון על חלקת שלג קפואה שעוד חודש תימס. אמר לו, אתה בנית ארמון בלי יסודות. אנחנו בנינו בית קטן, צריף עם הרבה יסודות. אמר לו, ודע לך, היסוד של היהדות זה אמונה. אתה בנית בית בלי אמונה. בית בלי אמונה, אומרת התורה, זה בית ארמון, אבל הוא על שלג. יבוא בקיץ, השמש ימיס אותו, ייפול. אדם בלי אמונה זה אדם בלי חיים, אומרת התורה. אין חיים לאדם שאין לו אמונה. כל משבריך, כל גליך, כל המשברים, כל הגלים, אומר דוד המלך עלי עברו. מה זה כל גליך? מה זה כל משבריך שאומר בתהילים דוד? אומר דוד המלך, יש ים בלי גלים. היום אין בריכה בלי גלים. היום אין כביש בלי גלים. אין חיים בלי גלים. אומר דוד המלך, כל המשברים, כל מה שניסת לשבור אותי, כל הגלים שהעברת אותי, כל הצונאמים, כל הטייפונים, טייקונים, טרפונים, כל מה שאתה מעביר אותי, עליי עברו. למה אמר דוד המלך עליי עברו? למה בלשון עבר? כי אני חייתי באמונה, ומי שחי באמונה, מה שלא עובר עליו זה עובר. זה עבר.